פרק ב'. על כן אתה, בן אדם החורץ משפט, אין לך במה להצטדק, ותהיה מי שתהיה, כי בשופטך את הזולת, אתה מרשיע את עצמך, שכן אתה החורץ משפט, עושה אותם דברים. אנחנו יודעים שאלוהים שופט על פי האמת את העושים דברים כאלה. ואתה, בן אדם, החורץ משפט על העושים דברים כאלה, ובעצמך עושה אותם, החושב אתה כי תימלט ממשפט אלוהים? או שמא אתה מזלזל בשפע טובו ואורך רוחו וסבלנותו, ואינך מבין כי טובו זה של אלוהים מדריך אותך לתשובה, בעקשנותך ובסירוב לבבך לחזור בתשובה, אתה צובר לך זעם ליום זעם, ביום שיתגלה משפט הצדק של אלוהים, אשר ישלם לכל איש כמעשיו. חיי עולם לאנשים המתמידים לעשות את הטוב, ומבקשים את התפארת והכבוד והעל מוות. אך חמה וזעם לסוררים, אשר אינם נשמעים לאמת, אלא לעבלה. צרה ומצוקה על נפש כל אדם העושה רע. על היהודי בראשונה, וגם על הלא יהודי. אך תפארת וכבוד ושלום לכל העושה את הטוב, ליהודי בראשונה, וגם למי שאינו יהודי. כי אין מסו פנים עם האלוהים. שכן כל אשר חטאו בלי תורה, גם יובדו בלי תורה. וכל אשר חטאו ויש להם תורה, על פי התורה ישפטו. הרי לא שומעי התורה צדיקים לפני אלוהים, אלא מקיימים את התורה, הם אשר יוצדקו. גויים שאין להם תורה, והם מקיימים את דברי התורה כדבר מובן מאליו, הם תורה לעצמם, אף שאין להם תורה. הם מראים שפועל התורה כתוב בליבם, שכן מצפונם מעיד בהם, ומחשבותיהם מחייבות או מזכות אותם, ביום שישפוט אלוהים את תעלומות בני האדם על ידי ישוע המשיח, כדבר בשורתי. אבל אם אתה נקרא יהודי, ואתה נשען על התורה, ומתהלל באלוהים, ואתה יודע את רצונו, ומבחין בדברים הטובים, מיותך מחונך בתורה, ואתה סמוך ובטוח, כי אתה מורה דרך לעברים, אור לשרויים בחושך, מדריך לפתאים, ומלמד לעוללים, ולך ביטוי הדעת והאמת שבתורה. האם לא תלמד את עצמך, אתה מלמד אחרים? אתה המכריז לא תגנוב, התגנוב אתה? אתה אומר לא תנאף, התנאף אתה? אתה מתעב את האלילים, התבזוז את מקדשיהם? אתה המתגאה בתורה, התחלל את שם אלוהים בהפירך את התורה? הרי כפי שכתוב, שם אלוהים מחולל בגויים בגללכם. אמנם יש ערך למילה אם אתה מקיים את התורה, אך אם אתה מפר את התורה, מילתך נהיית לעורלה. לכן, אם ישמור ערל את דיני התורה, האם לא תחשב לו עורלתו למילה? והערל מבחינה גופנית, המקיים את התורה, יחרוץ עליך משפט, שהרי לך הכתובים והמילה, ואתה מפר את התורה. אין לו על פי מראית עין יהודי הוא יהודי, ולא מה שרואים בגוף הוא מילה. יהודי הוא זה שבתוך תוכו הוא יהודי, ומילה היא זו שבלב, לפי הרוח, ולא לפי עוד כתובה. שפחו אינו בא מבני אדם, כי אם מאלוהים.